היי, והיום טאצ'אפ לאחרי הטיסה. מוכנות? ואני מתחילה במייקאפ קומפקט של אסתי לאודר, ספוגית קטנה, נכנסתי לתיק, לא תופס מקום, ואני יכולה ככה לעשות טאצ'אפ לפני שאני יורדת מהמטוס. אם יש דברים שאני ממש אוהבת, זה פלטה אחת שמחזיקה בתוכה את כל הדברים. הפלטה הזאת של בנפיט, יש לי פה גם את הברונזר של הולה, גם סומק וגם היילייטר. מהברונזר אני שמה מעל העיניים, נגיעה של הסומק גם מעל העיניים, נתתי לעצמי ככה נגיעה של אור לכל הפנים. מסיימת עם נגיעה קטנה של מסקרה בריסים, ככה סתם בשביל לפתוח. מסקרה של סיקרט, אני גם יודעת שהיא לא תמרח לי. ואני מסיימת עם הליפ מקסימייזר של דיור, שנותן לי קצת כזה פלמפיות לשפתיים, לזה אני אפילו לא צריכה מראה. וזהו, כולי פרש, מוכנה, כאילו לא עברה טיסה בכלל.